שהקדוש ברוך הוא ישמר אותי, כמה מסדרגים יש. איי, הקדוש ברוך הוא תשמר אותי. כמה מסדרגים יש, אין מה לעשות, הם מגיעים מכל פינה. מתי? כן, נכון, יש מסדרגים. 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 אין מה לעשות, זה... ובפרט כאן בארץ הקודש זה מלא מסדרגים. אחד מהם זה לא רוצה להגיד לגולשטיין, את הראשונה, את המלכה. את תמיד מביאה את אלה שימוטטו. אין שנייה, את מביאה, אין שנייה, לך יש מאות, לא. ופעם את מביאה את בנימינה, ופעם את מביאה את איילה, ופעם את מביאה את זה, ופעם את מביאה את זה, ופעם את מביאה את שמוליק צברה. תמיד את מביאה משדרגים שיפגעו באנשים ויטרידו אנשים. זה העבודה שלך, גילה. עבודת אלילים. תמיד את מוצאת מישהו שישדרג ויפגע. נפגע ממני. הגיע הזמן. ממני. ממני הוא לא היה נפגע, הוא היה הולך לטיפול נמרץ ממני. לא נפגע. טיפול נמרץ הייתי שולחת אותו. את הנבלה הזה. שבזכות אמא שלו הוא עשה מה שעשה, ומה שהוא עשה זה הכל פשיטות רגל. הנבלה הזה. הזקן הזה. הוא לא זקן. מה הוא לא זקן? הוא מבוגר. הוא עוד מעט בקבר, את אומרת לי מבוגר? הוא עוד מעט בקבר, מה לא זקן? מי מכיר אותו בכלל? אז איך את אומרת הוא לא זקן? סתם, מרימנה. בסינה בוואג'י מפחדת. נהדרת. נבלעתות. נבלעתות. שתוריד אליו. בונבטות. ברק הנבלה. ברק הנבלה. זה הסמלה שלי. זה הסמלה שלי. זה חוצה. לא, לא, זה לא סמלה. של מי הסמלה הזאת? אבל בזה זה נראה יותר טוב. מושיט? היי, מה איתכם? וואי. אז איך את אומרת לא מבוגר? על מי? לא איתכם?